אוקיי. אז שלום לכולם, אני רואה שתצטרפו אלינו הרבה, תודה לכל מי שהצטרף למפגש מיוחד וראשון מסוגו בארץ. למי שלא מכיר אותי, שמי קרן פרימור כהן ואני מנכ"לית רמות, חברת המסחור של אוניברסיטת תל אביב ויורית משותפת של ארגון חברות המסחור בישראל, ה-ITTN. מטרת המפגש היום היא לחשוף אתכם, נציגי החדשנות והטכנולוגיה במשק, לפוטנציאל המסחרי העצום שטמון בשילוב כוחות בין חוקרים וחברות מהתעשייה, העוסקות במחקר ופיתוח, ולפתוח בפניכם את הדלתות לחוקרים המדהימים שלנו לטכנולוגיות, ליכולות ולמעבדות השונות במוסדות. במפגש זה נציג בפניכם את חברות המסחור בארץ ואת שלל הדרכים בהן ניתן לממש יחד את הפוטנציאל הרב של מחקרים פורצי דרך, לכדי פתרונות יישומיים במגוון תחומים, מהנדסה, חומרה ותוכנה, תרופות חדשות, מכשירים רפואיים, סייבר AI ועד לחקלאות ומשבר האקלים. לצורך כך אנחנו ארגנו עבורכם פאנל דוברים מכובד של בכירי האקוסיסטם המחקרי הזמי בישראל. ראשון ידבר מר דרור בין, מנכ"ל רשות החדשנות. דרור, בבקשה. תודה רבה קרן, שלום לכולם, אני מאוד שמח להיות בכנס החשוב הזה, לצערי אני לא אוכל להישאר בכולו. אני ממש מדבר אליכם מהבניין של ראש הממשלה, והיה אפילו דרמה אם אני צריך להתחבר או לא, ואני שמח שהצלחתי להתחבר. רציתי להגיד כמה דברים, אני חושב שכולנו יודעים ששנת 21 הייתה שנת שיא להייטק הישראלי, בכל פרמטר שאפשר להסתכל עליו, אם זה היקף הגיוסים ומספר היוניקורנים ומספר ההנפקות והיקף הייצוא הישראלי. שנת 21 דרך אגב הייתה בפעם הראשונה הייצוא ההייטק חצה את 50% מכלל הייצוא הישראלי, ועוד כהנה וכהנה אינדיקטורים שמראים שבאמת ההייטק שלנו שובר שיאים. אבל אחת התובנות שמתחילות להתפתח אצלנו ברשות, שזה לא מספיק להסתכל על ישראל לעומת עצמה, ולראות איך כל שנה אנחנו שוברים את השיאים בכל האינדיקטורים, ואנחנו מאוד מרוצים מזה, כי בשנים האחרונות הרבה מדינות הבינו שחדשנות טכנולוגית או מחקר ופיתוח הם המפתח לכלכלת העתיד, והם כולן משקיעות הרבה מאוד כסף בפיתוח של הבים של חדשנות גם אצלהם. ולכן אתם תשמעו בטח בפרסום שלנו בהמשך השנה הרבה שיח על האב החדשנות הישראלי והתחרותיות שלו מול האבים מתחרים בעולם. עכשיו, מה זה בעצם האב? האב זה מכלול של גורמים שפועלים ביחד לטובת הצלחת ההייטק, כמובן יזמים, כמובן חוקרים, אקדמיה בכלל, תשתיות, ממשלה, משקיעים, כל מי שנוטל חלק בפעילות העסקית שקשורה לחדשנות טכנולוגית, זה חלק מההאב. וכמובן שהאקדמיה והחוקרים, ויותר מזה הקשר בין האקדמיה לתעשייה, הוא מרכיב קריטי בהצלחתו של האב החדשנות הישראלי. וזה המקום שבו חשוב לנו כרשות החדשנות לפעול ולדאוג שהזרם הזה של הידע שנוצר באקדמיה עובר לתעשייה וגורם לזה שיהיו הרבה פרויקטים חדשניים, פורצי דרך, מובילים בתחומה ברמה הגלובלית, ושתהיינה הרבה מאוד חברות מצליחות שמעסיקות הרבה עובדים פה במדינת ישראל. עכשיו, כשמסתכלים על הזרם הזה בין האקדמיה לתעשייה, אז רואים גם דברים טובים וגם דברים אולי פחות משמחים. אז קודם כל, הדבר הכי משמח שיש לנו אקדמיה מצטיינת, שוב, בהרבה פרמטרים, כשאנחנו משווים את עצמנו לעולם, אנחנו בעשירייה הראשונה, אם זה למשל בכמות פטנטים, או בכמות פרסומים מדעיים, או במספר בוגרים של תארים שלישיים, יש לנו מוסדות אקדמיים שמדורגים במקומות מאוד גבוהים בכל מיני דירוגים של מוסדות אקדמיים, אז כל זה טוב ויפה, וכמובן שנוצר הרבה מאוד ידע כתוצאה ממחקר באקדמיה. ואפילו ישראל באופן יחסי עושה עבודה טובה בהעברת הידע הזה מהאקדמיה לתעשייה, אבל אנחנו רואים שגם הרבה מאוד מחקר בסופו של דבר ממוסחר בחברות בינלאומיות, ואז עוד פעם, מזווית הראייה שלנו, רשות החדשנות, זה פחות מביא את התשואה שאנחנו מקווים לכלכלה הישראלית, והיינו רוצים לראות יותר ויותר מחקר מיושם וממוסחר בחברות תעשייה ישראליות, אם זה סטארט-אפים, ואם זה חברות הייטק שכבר צמחו וגדלו, ואם זה אפילו בחברות שהיום לא עוסקות במחקר ופיתוח, כמו חברות תעשייתיות.
אז בנושא הזה אנחנו עוסקים הרבה, נמצא פה דוקטור אביב זאבי שהוא ראש זירת תשתיות ברשות, עומד לרשותו תקציב של כמעט 300 מיליון שקל בשנה שעוסק רק באזורים האלה של הכוונת ידע שנוצר במחקר בסיסי לכיוון התעשייה, מסחור ידע שהוא כבר יישומי בתעשייה ואפילו יצירת ידע חדש באמצעות מאגדים של חוקרים וחברות תעשייתיות שעובדים ביחד, מאגדי מגנט המפורסמים של הרשות שמטרתם ייצור, יצירה של ידע חדש שבסופו של דבר יצא לפועל וימוסחר בתעשייה. אנחנו עושים כל מיני מהלכים כל הזמן כדי להשתפר, למשל אנחנו נכנסנו לחממות החדשות שהכרזנו עליהן לפני מספר שבועות, גם שנת אפס, שנה ראשונה שמאפשרת לחממות לעבוד עם האקדמיה ולמסחר דברים לתוך חברות סטארט-אפ, וכמובן שאם במסגרת הכנס הזה או באופליין יעלו עוד הצעות ורעיונות לשכלול ושיפור הכלים האלה של הזרמת הידע מהאקדמיה הישראלית לתעשייה הישראלית, אז אנחנו מאוד נשמח לשמוע על זה. אני רוצה לדבר טיפה גם על האתגרים של האב החדשנות הישראלי. אנחנו יודעים שהאב שלנו מצטיין בכמה סקטורים, לא באופן יחסי, אלא אפילו באופן אבסולוטי. אם אנחנו מסתכלים על סייבר או פינטק או תוכנות ארגוניות, כולנו יודעים שישראל במספרים אבסולוטיים היא מובילה עולמית. אנחנו רואים תחום חדש ככה מפציע גם במספרים אבסולוטיים כמוביל עולמי, זה התחום של הפודטק. אבל אם אני מסתכל קדימה, 5 ו-10 שנים, אז אנחנו מבינים שחשוב מאוד שההאב שלנו יתגוון וייכנס לסקטורים נוספים של חדשנות טכנולוגית, ואז אני מחבר את זה גם לאתגר הגדול של משבר האקלים. משבר האקלים מאיים על האנושות, ידרוש הרבה מאוד פתרונות טכנולוגיים במגוון של שווקים, אם זה תחבורה ואנרגיה ומזון וחקלאות ובנייה ותעשייה, והפתרונות, אני באופן אישי חושב שההייטק הישראלי יכול לעזור מאוד במציאת פתרונות טכנולוגיים לבעיות האקלים, אבל כדי לעשות את זה כמובן שחייבים להסתמך פה על ידע ומחקרים שיעשו באקדמיה. מדובר פה בטכנולוגיות עמוקות שנוגעות לדברים מוחשיים, זה לא רק תוכנה, דברים שבלי שיש שיתוף פעולה מאוד הדוק וחזק בין האקדמיה לתעשייה, יהיה קשה לקדם אותו בישראל. אנחנו שוקדים בימים אלה על תוכנית לאומית לפיתוח של אקוסיסטם לטכנולוגיות אקלים בישראל, שאחד המרכיבים שלו זה גם קידום השתה בין האקדמיה לתעשייה. אז בזה אני רוצה לסיים, אני חושב שהסברתי את החשיבות שאנחנו רואים לעניין הזה, ואני באמת מקווה שיהיה כנס פורה שיהיו ממנו הרבה מאוד תוצאות, ואני שוב מזמין אתכם להציע גם הצעות לשינוי ושיפור, אם אתם רואים כאלה, המטרתנו המשותפת היא להבטיח את המובילות של האב החדשנות הישראלי, גם בעשורים הבאים, ואת התרומה האדירה שלו לכלכלה הישראלית. תודה לכולם. דרור, תודה רבה. תודה. טוב. אני אשתף אתכם עכשיו במצגת קצת ככה אינפורמטיבית, שהמטרה שלה זה באמת לחשוף את האופן שבו אנחנו חברות המסחור פועלות. אוקיי, טוב. אז בעצם מה זה חברת מסחור ידע, למי מכם שלא מכיר? אז חברת מסחור ידע היא בעצם הבעלים של הקניין הרוחני של גוף המחקר אליו היא קשורה, הן מבחינת רישומו והן מבחינת מסחורו. היא בעצם הזרוע העסקית של המוסד אליו היא קשורה, אשר מזהה טכנולוגיות ויכולות בעלות פוטנציאל מסחרי ומחברת אליהן את התעשייה. החברה מלווה את תהליך המסחור החל משלב המחקר היישומי דרך רישום פטנט ועד לפיתוח העסקי וההסכם המשפטי. אתם יכולים לראות פה בעצם את הדברים המרכזיים שאנחנו עושים, הגנה על קניין רוחני, שיתוף פעולה עם התעשייה, הקמות של סטארט-אפים, איזום מקורות מימון, חוזים ורישיונות, וכמובן קידום מחקר ליישום. זה רק מספר דוגמאות מצומצם לסיפורי הצלחה של מוצרים שמקורם במוסדות המחקר, כמובן הקופקסון, מוצר הדגל של ויצמן, מוביל איי, הדיסק-און-קי, תרופת הדוקסיל, חברת אלפא-טאו שפיתחה שיטה לטיפול בגידולים סרטניים, והאמת היא שלפני כמה ימים הנפיקה בנאסדק,
וכמובן עגבניות השרי, ויש עוד דוגמאות רבות, אבל זה רק טיפה כדי להבין את העוצמה של הדברים והמוצרים מבוססי טכנולוגיות ממוסדות המחקר. אז אם אנחנו מסתכלים על התפקידים המרכזיים והעיקריים של חברות המסחור, אז זה בעצם ההגנה על הקניין הרוחני, זה רישום פטנטים, וכמובן לפני כן לבחור איזה מאותם המצאות בוחרים לרשום עליהם את הפטנט ולבצע את ההגנה, מתן רישיונות לגופים תעשייתיים, ייזום שיתופי פעולה בין חוקרים ונציגים מהתעשייה, הקמת חברות סטארט-אפ, משהו שמאוד מתגבר בשנים האחרונות, וגיוס תקציבי מחקר מרשות החדשנות וגופים שונים מהתעשייה לקידום מחקרים בעלי פוטנציאל יישומי. אנחנו נמצאים באקוסיסטם שהוא מאוד מורכב, אתם יכולים לראות שמחד ישנם את החוקרים שסביב ההמצאות שלהם אנחנו רושמים את הפטנטים, להם יש את בעצם טכנולוגיות שהם מפתחים, יכולות, נו-האו, יש שם גם ציוד ותשתיות והמעבדות במוסדות המחקר, ומהצד השני יש לנו את החברות, יזמים, משקיעים, וכמובן גם שחקן מרכזי שהוא הממשלה, רשות החדשנות בעיקר, ולאחרונה גם מצטרף שחקן שהוא משרד המדע, ויש לנו כמובן את אבי דומב, המדען הראשי של משרד המדע שידבר בהמשך. המטרה שלנו היא בעצם לנווט בתוך האקוסיסטם המורכב הזה ולראות איך אנחנו יכולים לעשות כמה שיותר טרנזקציות ולהעביר טכנולוגיות ולקדם אותם כך שבסופו של דבר הם ימצאו את עצמם בחוץ, בתעשייה ומגיעות לציבור. 17 חברות מסחור בארץ קיימות והן בעצם חברות בארגון חברות המסחור, אז בין האוניברסיטאות אפשר לראות את רמות של אוניברסיטת תל אביב, יישום של העברית, ידע של מכון ויצמן, T3 של הטכניון, בירת של אוניברסיטת בר אילן, BGN של בן גוריון, כרמל של אוניברסיטת חיפה, אריאל חדשנות מדעית של אוניברסיטת אריאל וגביש גליל. בבתי החולים והמכונים יש את הדסית של בית חולים הדסה, מדעית בית חולים שערי צדק, איכילוב טק של בית החולים איכילוב, אייט של המכון הטכנולוגי חולון, תל השומר של שיבה, יש לנו גם את רמבה מדטק, מור יישומים וקידום, וכולנו תחת אותה קורת גג אחת של ארגון חברות המסחור. אז ארגון חברות המסחור הוא בעצם ארגון ללא מטרות רווח, הוא משמש כארגון הגג של החברות בישראל, והמטרה היא בעצם לקדם, לפעול לקידום מטרות שהן משותפות לכל חברות המסחור, כאשר צריך לזכור שאנחנו לא מתחרים אחד לשני, אלא אחד בשנייה, אלא בעצם אנחנו קולגות בעלי מטרה משותפת למסחר 100 מוסדות שלנו לתעשייה, כל אחד אחראי על הקניין הרוחני של המוסד שלו, ולכן יש הרבה היגיון בארגון חברות המסחור שנועד לקדם את המטרות המשותפות של כולם. אני יושב ראש הארגון יחד עם דוקטור תמר רז, שהיא מנכ"לית הדסית של בית חולים הדסה. אלה מספרים קצת שיכולים להראות לכם את העוצמות של כל חברות המסחור בארץ, הפעילויות שלנו כשהן מרוכזות באופן מצטבר למספרים, אלו הם נתונים משנת 2019. הוקמו 76 חברות סטארט-אפ במסגרת חברות המסחור, ניתנו כ-460 הסכמי רישיון ואופציות, נחתמו כ-1,000 הסכמי סודיות, הוגשו כ-566 פטנטים, 801 גילויי המצאה, תבינו שמדובר בעצם ב-801 המצאות חדשות של חוקרים, חלקן מתקדמות לכיוון היישומי והתעשייתי וחלקן נשארות במגירה מטעמים שונים, אבל זה בעצם מעיד על השיתוף פעולה מאוד הדוק של החוקרים עם חברות המסחור לכיוון המסחור עצמו לחברות התעשייתיות. וגם הסכמי ייעוץ, זה פעילות שנעשית על ידינו. אז מה הם היתרונות בעצם בעבודה עם חברות מסחור? למה לעבוד איתנו, למה בעצם ליצור את הקשר ולהשקיע מאמצים ולחפש המצאות וטכנולוגיות ולשתף פעולה עם חוקרי מוסדות. אז קודם כל האקדמיה היא נמצאת בחזית הטכנולוגיה, אפשר לראות את זה בפרסומים ובמחקרים ובהשקעות הגדולות הכספיות שמגיעות לאותן מוסדות שמשמשים בעצם את החוקרים וצוותי המחקר שלהם למחקר מדעי מעמיק בתחומים שונים. האקדמיה מחוללת חדשנות בכל תחומי המחקר המדעי, יש מינוף משמעותי של השקעה של התעשייה בהשתתפות המדינה, אנחנו נרחיב על זה בהמשך, יש המון אופנים לשיתוף פעולה, גם על זה אני ארחיב בהמשך, וגם כל מה שאני אספר לכם פה זה לא רשימה סגורה.
וקשרים רבים שיש לנו וצברנו לאורך השנים באקוסיסטם בארץ ובחול, היכולת שלנו לחבר בין שחקנים שונים וליצור את הקשר, כפי שאתם יכולים לראות היום גם באירוע הזה, שבעצם קיבצנו את הקאדר של הדוברים מכל האקוסיסטם, וגם אתכם כמובן המשתתפים שלנו שהגיעו מכל האקוסיסטם לראות איך אפשר לעבוד ביחד. פוטנציאל הצמיחה הבא, כפי שאנחנו רואים אותו, וזה האמת היא שקף שאני שאבתי אותו ממצגת אחרת של רשות החדשנות, מדברים על מספר חברות הזנק חדשות בשנים 2015-2019, שהוקמו על סמך טכנולוגיה שפיתחו חוקרים במוסדות המחקר. אתם יכולים לראות שיש כאן עלייה שהיא קונסיסטנטית ומשמעותית בהקמה של חברות הזנק, ואני יכולה להגיד מניסיוני כמנכ"לית רמות שהעלייה הזאת היא ממשיכה ומתגברת, ולא בכדי. ההמצאות שממציאים החוקרים שמבוססות על מחקר מדעי מעמיק שנעשה במשך שנים רבות ומבשילות בקצב שלהם ובזמן שלהם במוסדות עצמם, מובילות להקמה של הרבה חברות, והחברות האלה גם סטטיסטיקת ההישרדות שלהם היא יותר גבוהה. אני מחלקת את הפעילות של חברת המסחור בעצם לשלוש. יש לנו את נושא ההגנה הפטנטית, ניהול מקצועי של פורטפוליו פטנטים עצום והבנה בעבודה מול החוקרים בנוגע להגנה על ההמצאות שלהם. את הפיתוח העסקי, שלא סתם נמצא פה במרכז השקף, זהו הלב המנוע של חברות המסחור. מדובר בצוות אנשי מקצוע שיש להם מומחיות כפולה, ניסיון עסקי מחד והבנה טכנולוגית לפי התחום הרלוונטי עליהם הם אחראים מאידך. ומאוד חשוב וקיים במרבית חברות המסחור זה הפול ספורט לקיומו של הקשר עם התעשייה ויצירת והבשלת העסקה. מדובר בכוח אדם מקצועי שיודע לתת מענה בתחום המשפטי, הפטנטי, הפיננסי והאדמיניסטרטיבי, כדי שאפשר יהיה לממש את שיתופי הפעולה באופן הזריז והיעיל ביותר. היום חברות מסחור זה לא מה שאולי חלק מכם מכירים משנים עברו, דברים שלוקחים הרבה זמן ונמרחים ובירוקרטיים. העבודה של חברות המסחור היא מאוד מאוד דינמית, והצוותים הם סופר מקצועיים. קצת על המבנה שמשקף את מה שאמרתי בשקף הקודם, אז יש צוות פיתוח עסקי אחד שמתאפיין בהבנה המקצועית רחבה של המדע והעולם העסקי. צוות הפיתוח עסקי, לפחות ברמות וככה גם במרבית חברות המסחור, אנשי הפיתוח העסקי אחראים כל אחד על תחומים לפי ההשכלה האקדמית הרלוונטית שלהם והניסיון שלהם בתעשייה, הנדסה, מדעי המחשב, רפואה, חומרים, מכשור רפואי. ומהצד השני הצוות המקצועי, הפטנטי, משפטי וכספים שנותן את התמיכה לקיומה של העסקה. סוגי שטאפים שאנחנו עושים עם התעשייה, אז אלה הם רק דוגמאות, ואני לא סתם אומרת שזה רק דוגמאות, משום שכל שנה אני יכולה לספר לכם על שיתוף פעולה מסוג חדש שקורה לנו, ונובע מצרכים דינמיים של השותפים שלנו, ואנחנו בהחלט פתוחים לחשוב ולשמוע על כל מיני סוגים של שיתופי פעולה, אבל בגדול רובם מתמקדים במחקרים ממומנים, כאשר התעשייה מממנת מחקר במעבדה של חוקר ומעוניינת לקדם את המחקר המדעי שלו בתחום הספציפי. שירותי תעשייה, כאשר התעשייה פונה אלינו או שאנחנו יוצרים קשר עם התעשייה לקבלת שירותים על ידי חוקרים, כאשר בדרך כלל מעורב ציוד או מומחיות של אותו חוקר ולא צפוי קניין רוחני לנבוע מאותה התקשרות. הסכמי רישיון בהם נותנים רישיון בטכנולוגיה של חוקר לשם פיתוח מוצר, הסכמי אופציה, כאשר הקשר הוא התחלתי ורוצים לבחון עדיין את הטכנולוגיה ועוד לא להיכנס להסכמים מלאים. הערכה של טכנולוגיות, בדומה להסכם אופציה, כאשר רוצים לקחת טכנולוגיה של חוקר ולבדוק אותה, לבחון אותה או במעבדה של החוקר או בחוץ, וגם הסכמי ייעוץ. אנחנו עובדים מאוד חזק, במיוחד בשנים האחרונות, חברות המסחור עם רשות החדשנות בתוכניות שונות. רשות החדשנות היא שותפה יקרה של חברות המסחור ומממנת מגוון תוכניות, כאשר התוכניות האלה גם כל פעם צצות תוכניות חדשות, והתוכניות האלה עונות על כל מיני צרכים של שיתופי פעולה בין אקדמיה לתעשייה. אביב בוודאי יצלול קצת יותר לתוכניות, אבל אני רק אגיד בהיי לבל שהתוכניות המרכזיות הן נופר, מגנטון ומאגד,
כאשר נופר, בעצם רוב התקציב מגיע לאקדמיה והתעשייה משלמת 10% ויש לה זכות הסתכלות. מגנטון, זו תוכנית של העברת ידע מהאקדמיה לתעשייה. זו תוכנית שמי שמוביל את ההגשה שלה זאת החברה, והמטרה היא בסופו של דבר להטמיע את הידע ואת הטכנולוגיה מהאקדמיה אצלה. ומאגדים שכפי שציין דרור, נועדו לענות על צורך כללי בתעשייה מסוימת שיש בו איזשהו כשל, ולממן את החברות והשותפים מהאקדמיה לצורך הפתרון, למצוא פתרון לאותו כשל ספציפי. אז איך עובדים איתנו? יש מגוון דרכים, אבל אם אנחנו רוצים להתמקד בשלוש דרכים מרכזיות, אז יש קודם כל את אתרי האינטרנט של חברות המסחור, בסוף השקף שלי, ואנחנו גם נשלח לכם, לכל מי שישתתף ויהיה מעוניין בכך, אנחנו נשלח את המצגת, אז יש את כתובות האינטרנט של חברות המסחור, שם ניתן למצוא טכנולוגיות פנויות ורלוונטיות בתחומים רבים, ואז ליצור קשר עם אנשי הפיתוח העסקי הרלוונטיות, עם הרלוונטיים, לאותה טכנולוגיה. זו דרך אחת, שהיא דרך שאני קוראת לה פסיבית יחסית, החברות נכנסות, מסתכלות, מתעניינות, ויוצרות איתנו קשר נקודתי. דרך נוספת היא טכנולוגיה מחפשת צורך. במידה ויש צורך שמחפשים לו מענה, אז אנחנו יכולים לשלוח לחוקרים שלנו כל קורא בנושא, ולבחון האם יש חוקרים שעובדים על פתרונות בתחום, וכמובן אם יש טכנולוגיות קיימות בתחום, אז אנחנו יכולים להציע אותם. וצורך מחפש טכנולוגיה, כאשר יש פנייה לאיש פיתוח עסקי, לקבל מגוון טכנולוגיות מוכנות ליישום לפי תחומים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות פול, ואנחנו יכולים לעשות פוש, אנחנו יכולים לקבל מכם wish list ולבדוק מה יש אצלנו, אנחנו יכולים לחבר אתכם בצורה נקודתית לחוקרים ספציפיים ולטכנולוגיות ספציפיות, אנחנו יודעים לעבוד איתכם בכל הדרכים, ומה שחשוב זה בעצם הפתיחות והיכולת שלכם ליצור איתנו קשר, להרים טלפון ולבחון כיצד ניתן לעבוד ביחד. פה יש את הפרטים של יצירת הקשר, ואנחנו כמובן נשלח לכל מי שמעוניין, וזהו, אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, ולקראת סוף הסשן שלנו היום, במידה ויהיו שאלות, אנחנו נשמח מאוד לענות. עכשיו אני שמחה להזמין את דוקטור רביב זאבי, סמנכ"ל תשתית טכנולוגית ברשות החדשנות, שיציג בפניכם את מגוון תוכניות המימון של רשות החדשנות. אביב, בבקשה. אביב, המיקרופון שלך על מיוט, אף אחד לא שומע אותך. תוכנית חשאית כנראה. אביב? זהו, שומעים אותי? עכשיו שומעים אותך. סליחה, אני מתנצל. אתם רואים את המצגת, נכון? רואים, יופי. אז אני אתחיל בסרטון קצר. שקצת מסביר איך אנחנו רואים ברשות החדשנות את שת"פ בין אקדמיה לתעשייה, ואז נצלול פנימה. חוקרים באקדמיה, חברות ישראליות, מעוניינים לשתף פעולה? אנחנו כאן כדי לעזור. בואו נדבר על האפשרויות שעומדות בפניכם. הרשות מציעה 6 מסלולי מענקים. המענקים מיועדים לחוקרים ומכוני מחקר מהארץ ומהעולם, מהצד האחד, ולחברות ישראליות בלבד, מהצד השני. בזירת התשתיות הטכנולוגיות קיימים 4 מסלולים. הראשון, מתמרץ מחקרים יישומיים בעלי התכנות טכנולוגית חדשנית לצורך חיבור עם חברה מסחרית שתאמץ אותם במטרה שבעתיד תתחיל בפיתוח מוצר המבוסס על הטכנולוגיה האקדמית. במסלול זה הרשות תעניק 90% מהתקציב הנדרש והתאגיד המלווה יממן 10% מתקציב הפרויקט תמורת זכות ראשונים לשימוש בטכנולוגיה. במסלול הבא, הרשות תעניק תמיכה בהעברת ידע אקדמי יישומי לתעשייה, עבור ולידציה, תיקוף ידע, הכשרת כוח אדם מתאים בהתאמת הידע לחברה. המענק יהיה בשיעור של 55% או 66% בהוצאות התקציב המאושר לתאגיד התעשייתי ובשיעור של 100% למוסדות המחקר. מסלול נוסף מיועד למו"פ דואלי, מחקר טכנולוגי בעל פוטנציאל אזרחי וביטחוני. המסלול בשת"פ עם מפאת הכפופה למשרד הביטחון. במסלול זה יינתנו המענקים בהתאם לתוואי. במתווה של מסחור ידע יינתן מענק בגובה 66% ובמתווה של מחקר יישומי באקדמיה 90%.
המסלול האחרון הינו מסלול שנועד לסייע בפיתוח טכנולוגיות תשתיתיות גנריות בתחומים בעלי חשיבות בשוק העולמי, בהם עשויה להיות לתעשייה הישראלית יתרון יחסי. כל גורם במאגד יוכל להשתמש בידע לצרכיו. במסלול זה ישנם מספר תוואים, בהתאם לחלוקה בין התעשייה והאקדמיה. בזירת ייצור מתקדם, קיים מסלול עבור חברות ייצור המעוניינות להטמיע תהליכי חדשנות ולפתח מוצרים חדשים או תהליכי ייצור במפעל. הרשות מעניקה תוספת מענק של 10%, אם לפחות 20% מתקציבו המאושר של התיק יבוצע במוסד מוכר להשכלה גבוהה או במוסד מחקר ישראלי. זאת על מנת לעודד שיתופי פעולה בין חוקרים לתעשייה ולקדם מחקרים מתקדמים. במסלול זה ניתן להגיע למענק של עד 70% מהתקציב המאושר. גם עבור חברות הזנק קיים מסלול תמיכה. מסלול זה מתאים לחוקרים במוסדות מחקר המעוניינים להקים חברות הזנק המבוססות מחקרים פורצי דרך. במסלול זה ניתן לחברת הזנק מענק בשיעור 85% מהתקציב המאושר. מסלול חממות טכנולוגיות החדש, שמתחיל לפעול בימים אלו, מאפשר מענק ייעודי להעברת ידע ממוסד מחקר לפרויקט חממה טכנולוגית עוד בטרם הקמת חברה. גובה התקציב לפעילות ייעודית זו הוא עד 1.5 מיליון בשיעור מענק של 85%. עכשיו, אחרי שעשינו היכרות עם האופציות שעומדות לרשותכם, מוזמנים ומוזמנות לבקר באתר ולקבל את המידע המלא. בהצלחה! טוב, אין ספק שהסרטון הזה עושה את העבודה יותר טוב ממני. רגע, סליחה. אז נשמע אותו שוב. לא, אני עוצר, שנייה, סליחה. זה בעיה כוללת של... אביב, זה סרטון שהוא חדש ומיוחד לאירוע שלנו היום, כי מאוד יפה ולא ראינו את זה קודם. לא, אז התחלנו את הסרטון הזה... לכבוד מפגשי אקדמיה תעשייה שאני תכף ידבר עליהם, אבל קודם כל מי שלא מכיר אותי, אז אני מנהל את זירת תשתית טכנולוגית. דרור קצת הוריד לי מהתקציב, אבל הוא התייחס לתקציב של שנה שעברה. השנה כבר אנחנו עומדים על 415 מיליון שח תקציב פנימי, אבל עוד כמה עשרות מיליונים של גופים חיצוניים שתומכים בנו. ויש לנו 5 מסלולים עיקריים שפחות או יותר הוסבר עליהם, אז אני לא אחזור עליהם, אבל המטרה העיקרית של מסלולי המימון שלנו זה באמת לעקוב אחרי מסלול פיתוח הידע לצורכי התעשייה בישראל. בכל התחום של מחקר בסיסי זה נעשה בעיקר על ידי ה-ISF ועל ידי משרד הביטחון, לממן באמת מחקר מאוד מאוד פורץ דרך, אבל שעדיין הראייה היישומית שלו היא עדיין לא ברורה לאף אחד, ואנחנו מנסים להסתמך על המחקר הבסיסי הזה בתור איזשהו מידע מקדים, כאשר משרד המדע ואנחנו מתחילים באמת להיכנס למימוש של המחקר היישומי הזה, כאשר כבר יש איזושהי אפליקציה יישומית, מסחרית, רלוונטית, שחושב עליה אותו חוקר. אז אם ניקח כדוגמה, שאני רואה שצמח גדל בצורה מסוימת, אז אני רוצה להבין למה הצמח גדל יותר גבוה מאשר צמח שעומד על ידו. אז אני במחקר בסיסי מבין את הלמה, אבל במחקר היישומי אני גם מבין האם אני יכול להשפיע על תנאי הגידול של הצמח לאור המידע הבסיסי הזה שאני גיליתי, בשביל לפתח לזה איזושהי אפליקציה יישומית רלוונטית, שאני אוכל אחרי זה למסחר אותה אולי לחברות שעוסקים בגידולים חקלאיים לצורך הדוגמה הזאת. אז זה באמת החלק של המחקר היישומי באקדמיה שהסברנו קודם. אנחנו לא עושים לבד את המחקר היישומי הזה באקדמיה, זאת אומרת בעיקר מי שמאתר ומממן את המחקר היישומי באקדמיה, אלה חברות המסחור, אנחנו הגורם שאליהם הם מגישות, אבל כמונו עושה את זה גם משרד המדע, ISF בחלקים מאוד מאוד קטנים מתעסק בזה, בעיקר הוא עוסק במחקר בסיסי, וכמובן גם יחידת מתת במשרד הביטחון. מסלול נוסף שנמצא ברשות החדשנות זה מחקר יישומי בחברה, כרגע הוא פתוח רק לחברות גדולות, אבל אנחנו עתידים לפתוח אותו לעוד חברות נוספות, ושם האקדמיה יכולה לשמש כקבלן משנה. מחקר משותף זה מעשה מחקר של מאגדים, כמו שדיברנו, שגם הרבה מאוד קבוצות מחקר מהרבה מאוד אקדמיות
לצד קבוצות מחקר בתעשייה, וכשאנחנו מסתכלים על זה בדרך כלל, קבוצות מחקר שמבצעות את המחקר הזה לצד הפיתוח המוצרי שלהם, וכמובן שאנחנו עוסקים גם במחקר יישומי ביטחוני, אז אנחנו עוסקים או בשיתוף משרד הביטחון, שמשרד הביטחון עוסק את זה גם לבד, לצרכים מבצעיים. אז זה למעשה כל תהליך יצירת הידע, זה בעצם מה שאנחנו היינו רוצים לעודד, בעיקר את התעשייה, לנסות לפרוץ את הגבולות שלה מהפרויקטים הרלוונטיים הקיימים שהיא מבצעת בהם ברמת המוצר, זה למעשה האינטרס שלנו, אנחנו מודעים לעובדה שיש הרבה מאוד כסף בשוק, והממשלה היא גורם יחסית קטן במימון של מחקר יישומי אזרחי, בערך 1.4% מהמחקר האזרחי בישראל הוא במימון של רשות החדשנות, עוד אולי 3% במימון של עוד כמה גופים רלוונטיים בתעשייה וסליחה בממשלה בגורמים אחרים. ואנחנו מנסים הרבה פעמים גם אחרי שהמחקר הזה נוצר ליצור איזשהו טיוב של הידע, התאמה של הידע לצורכי החברה, ולידציה לידע, זה הכל פעילויות שאנחנו יודעים לממן אותן במסגרת המסלולים הקיימים, בשביל להוריד את החשש הזה של חברות, לקחת את הידע מהאקדמיה. הרבה פעמים יש חשש, האם הידע מתאים לי, האם אני אצליח לחזור על תוצאות המחקר, האם אני יגיע לתנאי מסחור שהם בעלי יכולת כלכלית שאני יכול לעמוד בהם. אז אנחנו, המטרה שלנו זה באמת להוריד את מחסום הפחד הזה הגדול, ולהגיד לאקדמיה, בואו נלך ביחד ונצא במשותף את כל הפעילויות האלה, וכמובן שאנחנו מנסים ליצור איזשהו רצף מימוני, כמו שאתם רואים, שאחרי שהמידע כבר אצלכם, וכבר יש לכם את המוצר בחברה שאתם רוצים להמשיך לפתח, אז גם שם נוכל ללוות אתכם, בעזרת זירות צמיחה וייצור מתקדם ברשות, או כמובן לפתח את המוצר הזה, או בחברת חממה, או במעבדה. חלק מהשינויים, אני אדבר תכף על שינויים שאנחנו מבצעים, אבל כשמסתכלים קצת ברמה של השת"פ מול האקדמיה, אז אנחנו מסתכלים על זה לפי רמות של ידע, של צמיחה של הידע, וכמובן האקדמיה מתעסקת במחקר הבסיסי, היישומי, עד לרמת המסחור עצמו. אנחנו נכנסים ללוות בשלבים האחרונים, וכמובן מלווים את התעשייה בכל שלב של הפיתוח המוצר, ודרך תוכנית הפיילוטים אפילו ברמה של ההתנסות על גבי לקוחות לדוגמה, בארץ ובעולם, ואנחנו מנסים להיות בסינכרון כמה שיותר חכם וחשוב, אל מול משרד המדע וקרן מאיה ומפאת, שהם הגורמים הנוספים שעוסקים במימון של מחקר אזרחי בישראל. מחקר אזרחי ודואלי. אז באמת כמה מילים על מסלול מאגדי מגנט. אנחנו מאוד רוצים לקבל ממכם רעיונות למסלולים של מאגדים, ולכן אנחנו מאוד מאוד הרחבנו את המסלול הזה. אם בעבר היינו מסתכלים רק על אקוסיסטם מאוד מאוד גדולים, שיש הרבה מאוד תעשייה והרבה מאוד קבוצות אקדמיה, היום אנחנו גם מוכנים לקבל מאגדונים קטנים מאוד מאוד ממוקדים, שבהם יש אפילו טיפה יותר קרוב לשוק, רק לשתיים עד ארבע חברות, שיש מספר מצומצם של גורמי אקדמיה, ואנחנו רוצים למצוא את הנישה הספציפית שלנו, או למאגדים בוני ידע, שבהם האקדמיה כולה היא המובילה, היא היחידה שמבצעת את המחקר והפיתוח, ואתם בתור תעשייה אומרים, זה נושא שאני עדיין לא יכול להעמיד אליו צוותי מחקר ופיתוח, אבל אני בהחלט מוכן לממן את ה-20% מהעלויות של האקדמיה, תמורת שותפות בידע ולדחוף את האקדמיה למחקר יישומי יותר רלוונטי. התקציבים שאנחנו נותנים לתוכניות האלה נעים בין 40 ל-60 מיליון שקל לשלוש שנים, בהחלט פרויקטי ענק בכל מובן, גם אפילו ברמה העולמית. יש תחומים שממש אנחנו מובילים בנישה הספציפית הזאת את פרויקטי המחקר. אני יראה פה את הדוגמאות, אנחנו למעשה מקיפים היום, כרגע יש 18 אפילו מאגדים שפועלים בכל רגע נתון, אנחנו מקיפים כמעט כל תחום, מערכות, תקשורת, תוכנה, מדעי החיים, נותנים היום יותר מיקוד לתחומים של מדעי החיים וביוקונברג'נס, אבל אנחנו שמחים להוסיף עוד ועוד פרויקטים כאלה. אם בעבר היינו מממנים רק שני פרויקטים לשנה, היום אנחנו אפילו מממנים 4 ו-5 כאלה פרויקטים גדולים בשנה, גם בזכות שיתוף פעולה שיש לנו מול הרבה מאוד גורמים ממשלתיים, וגם בזכות העובדה שהוא מובן על ידי יותר ויותר
גורמים בממשלה, ולכן גם העלייה בתקציב של זירת תשתית טכנולוגית, שהכשל שוק הגדול הוא באמת ביכולת לחבר ביחד את הרבה מאוד קבוצות מחקר באקדמיה ובתעשייה וליצור איזשהו אימפקט, ולתת שם את המענה. אני עוד שקף אחרון על מאגדים, אז אנחנו גם מנסים באמת לממן מאגדים שהם יותר לתחומי מדעי החיים, מה שלא כל כך עסקנו בו עד לפני 3 שנים. אחד מהדוגמה למשל זה אותו פיתוח אבני בניין טכנולוגיות לתעשיית הביו-צ'יפים, שפרופסור יוסי שחר מאוניברסיטת תל אביב הוא זה שבאמת מוביל ולוקח את זה כמה צעדים קדימה, יחד כמובן עם עוד קבוצות מחקר בטכניון, בבר אילן וכדומה, או למשל התחומים של הליקוויד ביופסי והטראסט AI וניטור רשתות מוצפנות. אנחנו די מסתכלים להתפרס על הרבה מאוד גורמים, יש עוד כ6 נושאים שכרגע בתהליכים שונים של הערכה והתארגנות, אנחנו מקווים שיאושרו בחודש הקרוב, אנחנו מעריכים לפחות 2 מהם כבר יאושרו, האמת היא ש... כן, אסור לי עדיין להגיד, אחד מהם כבר אושר, אני לא אגיד מי. למשל, בשר מתורבת, הפרויקט הגדול ביותר שלמעשה בעולם שעוסק בבשר מתורבת, זה אחד מפרויקטי המאגד שאנחנו בשלבי אישור סופיים שלו. יש היום כבר בישראל 12 חברות בשר מתורבת, ולמעשה ישראל היא מובילה עולמית בתחום הזה. אבל גם בתחומים שבהם אנחנו יודעים שישראל היא לא מובילה, אבל נוכל ליצור נישות ספציפיות כמו עיבוד בקצה, שם גם באמת אנחנו רוצים להיות שם ולהוביל, ולמעשה אנחנו רואים במאגד כלי ראשון במעלה להעברת ידע מהאקדמיה לתעשייה. אביב, אני שנייה רוצה להוסיף משהו קטן בהקשר הזה. המאגד יכול להיות, יכולים ליזום אותו מישהו מהאקדמיה או מישהו מהתעשייה. במידה ומישהו מהאקדמיה יזם אותו, אז אנחנו כמובן פונים, זה נעשה דרך חברות המסחור, אנחנו פונים לחברות רלוונטיות בתחום. אני רק רוצה להזמין את החברים מהתעשייה שבמידה והם יוזמים מאגד, אז שיפנו לחברות המסחור לפי פרטי הקשר שנתתי לכם במצגת שלי, כי אנחנו נוכל לחבר אתכם לאותם חוקרים רלוונטיים בתחום שיוכלו לעזור לכם להתאגד לאותו מאגד, כי במקום להתחיל לפנות לראות באפלה ולהתחיל לפנות אחד אחד, אז גם בשביל זה אנחנו נמצאים כאן. זהו, נקסט. טוב, מצוין, אני גם אגיד שחסר לנו רעיונות טובים, אז זה בהחלט מאוד מאוד חשוב, למעשה אנחנו מממנים יותר מ-50% מהמאגדים שפונים אלינו, זה די חסר תקדים בהשוואה עולמית לכל קרן עולמית של קונסורציומים, כי אנחנו מחפשים באמת את המקומות שבהם אנחנו יכולים לעשות. אז הכלי הבא שאני רוצה לדבר זה באמת מסלול מחקר יישומי באקדמיה, אם משרד המדע מממן מחקר יישומי באקדמיה שהוא טיפה יותר מוקדם לנו ויותר ארוך טווח, ממוקד נושאים בדרך כלל, אנחנו מנסים באמת יותר להסתכל על השטאפים עם החברות עצמם, כאשר הראייה היא או שיש לי חברה מלווה, או שיש לי תוכנית להקים חברת הזנק, קרן אמרה קודם שיש עלייה בכמות חברות ההזנק שקמות על ידי חברות המסחור, זה מאוד מאוד מבורך, במיוחד לאור העובדה שמספר חברות ההזנק בישראל הוא בירידה מתמדת כבר כמה שנים, וזאת בהחלט בעיה, ומהבחינה הזאת האקדמיה די מצילה אותנו. אז התנאים, אני חושב שהזכרנו גם בסרטון, וגם קרן הזכירה אותם, אבל אנחנו בעיקר מממנים את אותם דוקטורנטים שמונחים על ידי החוקר הראשי, בשביל לבצע את העבודה הממוקדת והבשלה של הידע, בשביל להגיע לשלב שבו חברה תבוא ותגיד, רוצה אני, המימון הוא כמובן לשנתיים עד 3, ואנחנו מאפשרים שיתוף פעולה כמובן של כמה קבוצות מחקר רלוונטיות, עם או ללא חברה מלווה, כאשר יש לנו שתי פעילויות חדשות שאנחנו נשמח לדחוף, אחד זה ללוות את החוקר באקדמיה עם מומחה טכנולוגי עסקי, אנחנו גם נשמח אתם בתעשייה שתציעו את מעומדתכם, גם חברות המסחור מזהות את המומחה הטכנולוגי העסקי, ואנחנו מממנים אותו בנוסף לתקציב שכבר אישרנו, והדבר השני זה מעבדת התכנות מכלילה, שגם יכול לבוא מהצד של האקדמיה וגם מהצד של התעשייה, שבהם אנחנו מממנים את הפעילות של תיקוף הידע שפותח באקדמיה מחוץ לכותלי האקדמיה, בשביל להוריד את החשש שיכולת לחזור על הידע עצמו. מסלול מסחור ידע זה מסלול שאנחנו קצת הגדלנו אותו, אז באמת מה שדיברה קודם קרן זה המקרה הקלאסי של מגנטון, שבו יש חוקר בתעשייה וחוקר באקדמיה, ומתבצעת איזושהי ולידציה בעברת הידע. אנחנו מאפשרים שטאפ של תעשייה, של אקדמיה זרה עם אקדמיה ישראלית, גם בצלבים של יבוא
ידע, גם שנתיים נוספות בסוף מאגדי מגנט בשביל לעשות הבשלה נוספת של הידע, ולידציה של ידע דואלי, התכנות מכלילה כמו שאמרתי ביוזמה של התאגיד התעשייתי לבד, ובקולות קוראים בלבד אנחנו מאפשרים שטאפ בינלאומי של 2+2, אקדמיה ותעשייה בכל מדינה. אנחנו כרגע נמצאים במסע ומתן גם מול קנדה וגם מול האמירויות ביציאה לכל קורא כזה, שבו נאפשר פעילות משותפת, יחסית תהיה רחבה, ואנחנו נשמח אם אתם באמת תיקשו לאחת מהם. אנחנו רואים קצת ירידה בהגשות גם במסחור ידע. מפגשי תעשייה אקדמיה זה למעשה פעילויות שאנחנו מקיימים שהמטרה העיקרית הם זה לעודד שיתוף פעולה, להכיר בין אנשי תעשייה וחוקרים ספציפית לאותו תחום, נניח רק לתחום של מחזור פלסטיק לצורך העניין. המטרה שלנו זה פעם אחת שהתעשייה תציג את הצרכים, שהחוקרים יציגו את היכולות שלהם, בעיקר אנחנו לוקחים 5-7 מכל אחד מהצדדים, אנחנו גם שם מחפשים רעיונות טובים לכאלה מפגשים, יש לנו אחד מהם כדוגמה, בראשון למאי אנחנו נקיים בשיתוף עם מכון המחקר סרן, שוויץ, שגם לו יש פרויקטים משותפים יחד עם תל אביב ויחד עם עוד כמה תעשיות, בשביל לבצע פעילויות של או הקמת מאגדים או מסחור ידע או מחקרים משותפים בתחומים של עיבוד בקצה ומידע מבוזר, אבל אנחנו נקיים עוד מספר מפגשים בעוד נושאים אחרים, כמו ממשק אדם מכונה, אנחנו נפרסם את זה דרך האתר שלנו. זה דוגמה לכל מיני מפגשי תעשייה אקדמיה שעשינו בשנה האחרונה, ציפויים פונקציונליים, היצעי חישוב, אתם רואים שיש לא מעט דוברים, האקדמיה טיפה יותר נוכחת, אבל זה בסדר, כי אנחנו רוצים שהתעשייה תבוא גם בשביל להקשיב ולא רק בשביל להציג. זהו, אני סיימתי, תודה רבה. תודה רבה אביב, באמת היה מאוד אינפורמטיבי וחשוב. אני שמחה להציג בפניכם כעת את דוקטור תמר רז, מנכ"לית הדסית של חברת המסחור של בית חולים הדסה ויו"ר משותפת בארגון חברות המסחור, שתציג בפניכם את אפשרויות שיתוף הפעולה עם בתי חולים בשלבים פרה-קליניים וקליניים. תמר, בבקשה. אוקיי. היי כולם, נעים מאוד, רק תאשרו לי ששומעים. שומעים, אבל המצגת רואים אותה בקטן. כן, הנה. נכון? מצוין. כן, טוב, בסדר. אז אני רוצה לדבר, אז קודם כל נעים מאוד, אני בכמעט 8 שנים האחרונות מנכ"לית של חברת הדסית, חברת המסחור של בית חולים הדסה, ואני רוצה לדבר על אספקט קצת מיוחד שנוגע לתחום של שירותים ייחודיים לתעשייה, וזה כמובן לתעשיית המדיקל, שאנחנו נותנים מתוך חברות המסחור של בתי החולים. כאשר המטרה בגדול היא, על פי כל מה שנאמר עד עכשיו, באמת לקשר בין האקדמיה, בין החלק האקדמי של העבודה אצלנו לבין התעשייה. אז קודם כל, לסבר את האוזן לשנייה, כמעט כל בתי החולים בישראל מבצעים גם מחקר, יש הרבה מאוד רופאים בבתי החולים שיש להם מעבדות מחקר, חלקן מאוד מאוד מובילות בתחומים שלהם, ואנחנו מסתכלים על הפעילות שלהם, על הפעילות באמת המחקרית, ולא על הפעילות הקלינית, או הפעילות הקלינית היא עיקר עבודתם, אבל אנחנו בחברות המסחור פחות מתעסקים עם הפעילות הזאת, אלא אם היא קשורה למחקר. אז למה חוקרים או חברות סטארט-אפ, או לפעמים גם חברות בוגרות, רוצות לבוא ולעבוד עם בתי החולים? מהו הצורך העיקרי או המשמעותי? אז קודם כל, במיוחד בימים אלה ובשנים האחרונות, יש יותר ויותר צורך באקסס לקליניקל דאטה, והרבה מאוד מבתי החולים בארץ עובדים על שיפור היכולת שלהם לתת דאטה קליני לתעשייה, מכניסים את זה גם לרגולציות מתאימות וגם בונים את התשתיות בתוך בתי החולים, כדי להיות מסוגלים לעבוד עם התעשייה ולספק את הנתונים הקליניים שיביאו לפיתוח של מוצרים
בעיקר בעולמות של הביג דאטה והדיג'יטל הלף. סיינטיפיק ספורט, אני לא יכולה מספיק לשים את הדגש על כמה זה חשוב, וכמה חברות סטארט-אפ שמפתחות, רוצות לפתח מוצרים רפואיים, חשוב שיבואו ויחפשו את ה-Key Opinion Leaders מבין הרופאים בתחום שלהם כמה שיותר מוקדם. היה פעם נהוג לחשוב שצריך להתייעץ עם הרופא כשבאים לתכנן את הניסוי הקליני, אבל אנחנו יודעים היום שזה לא נכון, וחשוב מאוד להתייעץ עם הרופאים המתאימים בשלבים המאוד מאוד ראשוניים, כדי באמת לעשות את הפיתוח הפרה-קליני בצורה הכי טובה לכיוון הקליניקה והפיתוח הפרה-קליני. מבחינת proof of concept, שימוש בניסיונות ובמעבדות, אנחנו יודעים שהרבה מאוד שלבים צריך לעשות לפני שמגיעים ל-FDA Validated Studies, ל-GMP Production או לניסויים שהם תחת GLP. ו-Non-GLP Studies יכולים לעשות גם באוניברסיטאות, במעבדות הנכונות או המתאימות, אבל הרבה מאוד במעבדות של בתי החולים, ששם הרופאים יכולים באמת לכוון אתכם אל מה צריך לחפש בניסוי חיה, כדי שהוא יהיה תואם לתמונה הקלינית העתידית. כי אנחנו רואים חברות סטארט-אפ ששוכחות לפעמים, שהן בסוף צריכות להגיע לטיפול או ריפוי בבני אדם, והמטרה היא לא לטפל ולרפא לא עכברים ולא חולדות, וכדי להגיע לשם נכון צריך להסתכל על הפרמטרים הנכונים, ולהסתכל על הסימנים שהם באמת יהיו גם משמעותיים בשלב הקליני, וכמובן ניסיונות או ניסויים שונים של ולידציות של טכנולוגיות שונות, שגם הם יכולים לעשות במעבדות היהודיות בבתי החולים. אנחנו בהדסה וגם בבתי חולים אחרים, כמו בחלק מהאוניברסיטאות, יש לנו מחלקה שלמה או אנשים שהייעוד שלהם זה לעזור לכם לחברות, בשלבים של הפרה-קליניקל סטאדיז, כשבדרך כלל הקשר הראשוני נוצר בין החוקר לבין החברה שמכירה אותו ומכירה את היכולות שלו, אבל יותר ויותר אנחנו רואים חברות שפונות ישירות אלינו, אל ה-TTOs, ואומרות אנחנו צריכים מעבדה או יכולות מסוג XYZ, בואו תחפשו לנו את הרופאים המתאימים, ויותר ויותר אנחנו מוצאים עצמנו עובדים, גם עם קרנות הון סיכון שמחפשות את הדברים המתאימים עבור החברות שלהם, עם האקסלרטורים, עם החממות, ואני חושבת שהשקף הזה באמת מדגים שהקשר כאן הוא גם ישיר וגם לא ישיר בין כל הגורמים האלה בצורה מעגלית, והרעיון הוא באמת שתדעו שכמו שאתם יכולים לפנות לחוקר שאתם מכירים, אתם בהחלט יכולים לפנות אל חברות המסחור, כדי שיחפשו עבורכם את האקספרט המתאים בתוך בית החולים. כמה מילים על צורת העבודה שלנו עם חברות. אז קודם כל, הרבה מאוד מהעבודה הפרה-קלינית נעשית על בסיס IP-free, כאשר חברה באה עם הטכנולוגיה שלה, ורוצה לעשות אצלנו proof of concept, רוצה לעשות את הניסוי המתאים במודל חיה, רוצה לעשות עבודה של אימג'ינג, כאשר החברה באה עם ה-IP שלה, וכל מה שמבקשים מאיתנו זה שירות, אין בעיה לעשות הסכם שלא כולל שום בעלות שלנו ב-IP, גם לא IP עתידי, ואנחנו עושים מאות הסכמים כאלה בשנה. כמובן שלפעמים באות חברות, בעיקר חברות סטארט-אפ צעירות, ומאוד מהר אנחנו מבינים שהם לא רוצים רק שירות, אלא בעיקר את הראש של הרופא, ובהחלט הייעוץ והעבודה שלהם יחד עם הרופא יהיו מאוד מאוד משמעותיים וישנו בעצם את מה שהחברה הולכת לפתח, ובמקרה הזה בהחלט אנחנו מדברים עם החברה ואומרים זה אולי ילך יותר לכיוון של collaboration ופחות לכיוון של IP, ופחות לכיוון של service, סליחה. הדבר הבא כמובן זה נושא הדאטה שיירינג שדיברתי עליו, וכל בתי החולים בארץ היום מתעסקים עם התחום הזה, ורובנו מחפשים ועושים דרכים על מנת לשפר
את הנושא הזה של דאטה שיירינג, ואת היכולת שלנו קודם כל לתת לכם תשובות, מה יש לנו מבחינת דאטה שאתם מחפשים, ותוך כמה זמן אנחנו נוכל לספק אותו, וכמובן מהי העלות של זה. זה דברים שאני חושבת שהם אצל חלקנו הם קצת בחיתולים, אבל זה תחום שמתקדם מאוד מאוד מהר, וצריך לבוא ולאתגר אותנו כל הזמן עם הדברים שאתם מחפשים בתוך בתי החולים. הרבה מאוד מבתי החולים משמשים בטה סייטס עבור חברות, על מנת לבוא ולנסות בבית החולים את הדברים שאתם מפתחים, וכמובן שיתופי פעולה שלנו עם אקדמיות, שלדעתי בתחומים הרפואיים זה תמיד win-win, והסכמים שאנחנו עושים לספונסורד ריסרצ' למימון של מחקר על ידי האקדמיה. אני חושבת שמה שמייחד אותנו זה היכולת, גם ההבנה של הצורך וגם היכולת שלנו לעבוד במודלים שהם גמישים מספיק עבור הצרכים של החברות, ובבתי החולים הרעיון הוא לנסות ולספק לכם כמה שאפשר one stop shop מה-proof of concept ועד ה-first in man ואפילו מעבר לכך. איך זה עובד? בדרך כלל פונים אל חברת המסחור, מתחילים בעצם לתאר את הצורך, מה בדיוק אתם צריכים לעשות ומה אתם מחפשים. אנחנו מתרוצצים בתוך בית החולים, שולחים אימיילים לראשי המחלקות, אם אנחנו לא מכירים, ומנסים לחפש עבורכם את החוקר המתאים, שיודע לעשות את מה שאתם צריכים. השלב הבא זה החברה והחוקר יוצרים קשר ישיר כדי להבין את הצרכים וכדי לתכנן את הניסוי, ואם צריך בשלב הזה לחתום על הסכם סודיות, אז אנחנו דואגים לשלב הזה. וכמובן בשלב הבא, כאשר אנחנו מבינים את הצרכים מתוך המערכת ובמה זה כרוך, אנחנו עושים איתכם, עם החברות, את ההסכם. בתוך הסיפור הזה כמובן נכנס הנושא של הלסינקי, של הצורך באישורים אתיים, שעל זה אנחנו אחראים יחד כמובן עם הרופאים, והופולי בסוף הסכם סרוויס מלא, שמביא לכם את התוצאות, והתוצאות בעצם נשארות בבעלות של החברה. קצת דוגמאות לסבר את האוזן ואת העין לדברים שקיימים בהדסה, אבל גם בבתי חולים אחרים, כל הנושא של patients data וclinical data, אנחנו בונים היום בהדסה ממש research center לתחום הזה, מרכז של אורגנואידים שיודע לבנות בעצם מודלים אקס ויבו תלת ממדיים של רקמות ושל גידולים, יכולות בעולם חדרי הניתוח שקיימות כמעט בכל בתי, או לא כמעט, בכל בתי החולים בארץ, מחקרים בתחום הסרטן שיש גם בבתי החולים וגם באוניברסיטאות כמובן, מכון לאנימל אימג'ינג שבעצם מאפשר היום בהדסה לעשות עבודה בחיות קטנות, כמעט בכל מכשור אפשרי, ומרכזים נוספים אלה הם באמת רק דוגמאות. מה שאנחנו מצפים זה שחברות יפנו אלינו עם כל צורך אפשרי, ואנחנו ניקח על עצמנו לחפש עבורכם את המעבדה המתאימה, ושוב אני מדברת פה לא רק בשם הדסה, אלא בשם כל בתי החולים בארץ שרוצים לעבוד עם חברות. זה רק דוגמה לביג דאטה ריסרצ' יוניט שהוקם בהדסה לאחרונה, שמרכז בתוכו בעצם דאטה מ-40 שנה של טיפול בחולים, ואתם יכולים לראות פה את המספרים המאוד מאוד גדולים של דגימות, של צילומים ושל דאטה שאתם יכולים לקבל. ובזה אני רוצה לסיים, להגיד תודה רבה, ואני מקווה שהרבה חברות יפנו אלינו בחיפוש אחרי ניסויים או צרכים שאתם רוצים למצוא בתוך בתי החולים בישראל. תודה רבה, תמר. הדובר הבא שלנו הוא פרופסור דן פאר, סגן הנשיא למחקר ופיתוח וראש המחלקה לרפואה תרגומית באוניברסיטת תל אביב, חוקר ויזם בעל שם עולמי, המחזיק בעשרות פטנטים. דן, הבמה שלך. טוב, תודה רבה. אני ממש, I'm honored, כמו שאומרים, מדבר פה. אני חושב שהיתרונות המרכזיים
של עבודה עם אוניברסיטאות וגופי מחקר. אתם שמעתם פה לא מעט דוגמאות, גם מבתי החולים וגם מאוניברסיטאות. בעיקרון אוניברסיטאות וגופי מחקר הם מרכזים של ידע, והיכולות שהצטברו לאורך שנים שם, ולכן יש יכולת באוניברסיטאות ומכוני מחקר למצוא פתרונות כמעט לכל בעיה או לכל כשל שוק שיש בתעשייה. החוקרים הם בדרך כלל בעלי מומחיות מאוד עמוקה בתחום שלהם, והם מנהלים צוותים שיש להם ידע ויכולות לקדם מחקר לכדי יישום. אנחנו תמיד אוהבים להגיד שבעולם הביו, 97, וזה עוד פעם זאת לא המצאה שלי, אבל לפחות ב-FDA, בעשר שנים האחרונות, 97% מהתרופות והטכנולוגיות שאושרו לשימוש קליני בארצות הברית, מקורן במחקר אקדמי. זה בעיקר עסקאות לייסנסינג עם אוניברסיטאות. ככה זה התחיל. נכון שזה דורש הרבה יותר עבודה אחר כך בתוך החברות, אבל הרעיונות התחילו שם, בניגוד אולי לעולם ה-IT, סייבר, AI, ששם אולי התמונה הפוכה, אבל אין לנו מספיק נתונים כדי להגיד את זה. בכל אופן, יש באוניברסיטאות ובמכוני המחקר ציוד ותשתיות, את הציוד הזה והתשתיות שנחוץ לקידום המחקרים, שבדרך כלל או לא קיים עד הסוף בתעשייה, או כרוך בעלויות מאוד גבוהות. אנחנו באקדמיה, יש לנו את הציוד הזה, רובו הוא state of the art, ות"ת, שזה בעצם הזרוע, אני קורא לזה הפיננסית של המועצה להשכלה גבוהה, עוזרת מאוד ב-state of the art equipment, שחלקו או לא קיים בכלל, או קיים בכמויות הרבה יותר קטנות בתעשייה, וזה נושא שהוא מאוד חשוב לנו, כל האינפרסטרקצ'ר של ציוד, למשל מיקרוסקופים מיוחדים, וציוד אנליטי מיוחד, שלפעמים אפילו לא כדאי לתעשייה לקנות, נמצא באקדמיה, כי הוא משרת חוקרים גם במחקר הבסיסי שלהם, וגם ביכולת לעשות translation, לתרגם את המחקר הזה למשהו קצת יותר יישומי. קיימים גם באוניברסיטאות ובמכוני מחקר מרכזים עם מומחיות ספציפית. אתן לכם דוגמאות, באוניברסיטת תל אביב וכמעט בכל אוניברסיטה בישראל יש מרכזי ננו. מרכזי הננו היו והינם עדיין תשתית לאומית לתחומים שונים, מפבריקציה מאוד מאוד מתוחכמת ברזולוציות של למשל לייזרים של פיקו סקנד, שלא קיימים ולא כדאי שיהיו אפילו בתעשייה, בגלל שעוד פעם, זה עניין של כמה רוצים להשתמש בהם. מצד שני, יש מרכזים הרבה יותר רחבים, כמו מרכזי סייבר, שהיום כמעט בחלק גדול מהאוניברסיטאות יש, אוניברסיטת תל אביב יש לה מרכז סייבר ו-AI, אני מוכרח להגיד מפואר, עם נגזרות של דאטה סיינס מאוד חזקות, מרכזים למשל דרג דיסקאברי, כמו מרכז בלווטניק באוניברסיטת תל אביב, ומרכזים נוספים, מרכזי אקלים, שאני חושב שזה היה דרור שדיבר על זה, אולי גם אנשים אחרים ברשות, מרכזי אקלים ומרכזים נוספים, אוניברסיטת תל אביב יש לה גם מרכז לאייג'ינג, שהוא מרכז חדש, והמרכז כנראה הראשון בעולם למגפות, שהיום חוגג כמעט שנתיים להקמתו, מרכז מולטי-דיסציפלינרי, שכולל גם את בתי החולים המסונפים לאוניברסיטה, ובמרכז הזה, מעבר למחקר שהוא מחקר בסיסי, יש הרבה מחקר יישומי, יש הרבה דאטה סיינס, ויש הרבה אנליזות שעושים, ודרך אגב, בגלל שהוא מולטי-דיסציפלינרי, אז גם תחומים אחרים שהם לא בהכרח ישר, בקשר ישיר עם התעשייה, יש להם leverage במרכזים האלה, כמו למשל נושא של social sciences, עבודה סוציאלית וכו', זה מתאים גם לזקנה דרך אגב בתהליכים. כן, אביב זאבי, אני מתנצל, אביב, מתנצל.
אביב הזכיר את זה, את הנושא הזה, של מרכזי אקלים. בסופו של דבר, אני חושב שהיתרונות המרכזיים הם בעצם מה שמנינו אותם פה, אני חושב שגם תמי דיברה על זה וגם קרן, היתרונות של עבודה עם אוניברסיטאות וגופי מחקר, אני אסכם את זה בעוד דקה וחצי, ואני חושב שאחריי זה יהיה אבידום, אז הוא ייתן לכם פרספקטיבה קצת שונה, יותר של משרד המדע והחדשנות, ומה אנחנו יכולים לעשות ברמה יותר גלובלית, אבל אוניברסיטאות וגופי מחקר, כמו שאמרתי, הם מרכזי ידע ויכולות שהצטברו לאורך המון המון שנים. ולכן, היכולת למצוא פתרונות כמעט לכל בעיה או לכל כל של שוק בתעשייה, למעשה נמצא באקדמיה. והנושא של ציוד ותשתיות שקיימות באוניברסיטאות ובגופי המחקר, יש לנו את הציוד הזה ואת התשתיות שיכולות לקדם מאוד מחקרים, גם בעלויות אחרות, טיפה שונות ממה שלקנות ציוד מאוד מאוד מתוחכם, לפרויקט מאוד ספציפי. זהו. יופי, תודה רבה רבה דן. אבי דום עוד לא עלה, הוא באיזושהי מחויבות אחרת, אז אנחנו נמשיך עכשיו להציג בפניכם, אני שמחה להציג בפניכם, את הגברת רג'ין שבח, היא מנכ"לית פעילות מרק בישראל. ביקשנו מרג'ין להגיע היום ולשתף אתכם בניסיונה הרב בעבודה עם אוניברסיטאות וגופי מחקר. בבקשה. בום. זהו, שומעים אותי? שומעים וכן, רואים את המצגת. ורואים. אוקיי, טוב, אז לפני שאני אתחיל בכלל מי אנחנו מרק, אני יכולה להגיד שאני חסידה באופן אישי מאוד גדולה של שיתופי פעולה. והיסטוריה מאוד ארוכה עם שיתופי פעולה, גם עם ה-TTO זה שונים וגם עם החברות וגם עם רשות החדשנות. אז אני באה ואני מדברת כאן מניסיון, והלוואי וזה ילך ויתפתח, כי זה אלמנט מאוד משמעותי בהתפתחות שלנו לעתיד, השיתוף פעולה הזה. אז מרק, בעצם מרק מי אנחנו? אז אתם יודעים, יש MSD ויש מרק. אנחנו מרק, מרק האורגינלית, קיימת 53 שנה ברצף, בבעלות משפחת מרק, ב-70.3% והשאר בדאקס. ואנחנו, מה שקוראים לנו, חברה של Science and Technology. יש לנו שלושה תחומים שאנחנו עובדים ומתעניינים בהם. אחד זה תחום הבריאות, ששם אנחנו מתעסקים באונקולוגיה, אימונו-אונקולוגיה, אימונולוגיה ופרטיליטי, שזה פוריות, שזה עכשיו תחום שחוזר לחזית אצלנו. מדעי החיים, שזה כל ה-innovative tools של laboratory supplies, אני לא רוצה להתעכב יותר מדי על זה, ואני מספרת את זה כי לכל אחד מהתחומים האלה יש פעילות בארץ, וזה לא מובן מאליו. ותחום האלקטרוניקה, שעשינו סוויץ' לא מזמן לסמיקונדקטורס, והפעילות בארץ גם מאוד משמעותית. אז בגדול אנחנו לא מהחברות הענק של הפארמה, 19.7 ברווניו שלנו, אבל אנחנו משקיעים די הרבה במו"פ כפי שאתם רואים כאן. ואני רוצה להתרכז על מה יש בעצם למרק בארץ, כי זה מה שחשוב כרגע לפורום הזה. אז אנחנו בארץ משהו כמו 400 עובדים, קצת יותר, אבל נגיד 400 עובדים, 5 אתרים שונים מפוזרים ב5 אתרים שונים, יותר מ-50 שנה פעילות בישראל, שזה בתחום הפארמה, לא, אין אף אחד שפעיל בשוק הישראלי כל כך הרבה שנים. הכי חשוב שזה בנוי על הצלחות של שיתופי פעולה, two blockbuster drug developed from Israeli discovery, שזה משמעותי, והם באמת נמכרים כבר שנים, אחד 20 שנה פלוס, וגם התרופה השנייה, וזה אומר כמה זה חשוב באמת לעשות את השיתופי פעולה ואת לעבוד עם ה-TTOs, ואנחנו גם עסוקים ועוסקים כל הזמן
עזרה לסטארט-אפים גם עם הרשות, by the way, בתחום האלקטרוניקה ובתחום הפארמה, ואנחנו מושקעים ב-13 סטארט-אפים בישראל, 8 פעילים, אחרים פחות פעילים, אבל לא סגרו בינתיים. רגע, זה לא עובר. אלה התחומים שאנחנו מתעסקים, אבל אני מזכירה אותם, כי בארץ לכל תחום כזה יש אתר משלו, ופעילות מחקר ופיתוח, גם זה לא מובן אליו, כי אני לא מכירה בתחום של הפארמה, אולי בתחום האלקטרוניקה, כן, יש לנו די הרבה, בתחום של הפארמה אין חברת פארמה שיש לה מרכז פיתוח בישראל, אני לא מדברת על אקסלרטור ולא על שיתופי פעולה עם ה-TTOs ולא זה, אבל ממש מחזיקה פה צוות שעוסק בפיתוח, אז יש לנו אתר ביבנה שמתעסק עם מחקר ופיתוח שחלקכם בטח מכירים, ויש לנו את אתר השיווק בהרצליה, וגם בתחום מדעי החיים, כי אנחנו, כשאתם אומרים מדעי החיים, זה קצת מבלבל אצלנו, יש לנו חטיבת הבריאות, שזה ההלסקר, ששם מפתחים תרופות, ומדעי החיים זה כל הסולושנס למעבדות מחקר. וגם כאן יש לנו פעילות ממש גדולה בארץ, שני לוקיישנס, שני אתרים, אחד ברחובות, אחד בירושלים, ויש לנו גם פעילות יצור, מה שפה בתחום הלייף סיינס, ופעילות של מחקר ופיתוח, וגם כמובן שיווק. ובאלקטרוניקה, יש לנו אתר בתוך קמפוס גבעת רם, כבר קיים מ-2009, ואנחנו עוסקים שם בכל מה שקשור לחומרים חדשניים לדור הבא של הסמיקונדקטורס. וורסום זה חברה שמתעסקת עם אינטל בעצם, יש לנו חבורה של 25 מהנדסים שיושבים בתוך האתר של אינטל. אוקיי, מדוע? אנחנו מאוד מאוד נוכחים בשוק, וההתפתחות שלנו בנויה על כך שאנחנו כל הזמן פעילים, והפעילות הזאת היא לא לבד, היא לא באוויר, היא חלק גדול מכל מהאוכלוסייה שנמצאת כרגע בשיח הזה, שזה ה-TTOs, כמובן האקדמיה, בתי חולים. אז אתם רואים פה את ההיסטוריה שלנו בישראל, אז כבר משנות ה-70 מרק פעילה בישראל, ב-2006 היא רכשה את סרונו, שהייתה חברה שוויצרית, שפיתחה את האינטרפורון בטא. אני אחזור לזה, כי זה הסלייד הסופי של, האחרון שלי כדי להגיד לכם מה הסוד. ב-2015 רכשו את סיגמה אולדריך בארצות הברית, ולסיגמה אולדריך הייתה פעילות ענפה בארץ. ב-2015 גם רכשנו מיישום, היה לנו הסכם עם מיישום על חברת קיולייט שדיברתי עליה, שבתחום האלקטרוניקה בקמפוס גבעת רם, ושם היה לנו הסכם שבאיזשהו שלב אנחנו או רוכשים את החברה או משחררים אותה, ורכשנו את החברה. אז היום 100% שייכים למו"פ הגלובלי של האלקטרוניקה, של מרק, של החטיבה האלקטרונית. היה לנו גם פעילות בתחום, מעבדת חדשנות בתחום האלקטרוניקה, שסיימה את התוכנית שלה בשנה, תחילת השנה. ב-2021, אחרי הרבה דיונים, הוקם קונסורסיום מדהים של אסטרזניקה, פייזר, טבע, אנחנו, אמזון, ביומדקס, למעבדה שנקראת איון, שזה AI ב-Drug Discovery, ואני מאוד מעורבת שם, ואני יכולה להגיד לכם שזה עובד, היה לי קצת חששות עם הקונסורסיום הגדול, אבל זה עובד נהדר, ולא צריך לפחד מזה, ממש לא, זה ממש נראה לי נוסחה נוספת, מודל נוסף לפיתוח ולברקסרו העתידים שיכולים להיות פה כמעט בכל תחום בעסקים אצלנו. ב-2022 אנחנו פותחים אצלנו ביבנה, מה שהם רוצים לקרוא, זה עוד לא פורסם, מיטק, שזה מרק ישראל טכנולוגי and ecosystem enablement center, סליחה על השם הארוך, זה בא מארצות הברית, השמות האלה, ואנחנו הולכים להקים פה מרכז חדשנות, אתם בטח תראו אותי הרבה ביניכם, מעכשיו והלאה, כי אני הולכת להקים את המרכז הזה, ואני מחכה בקוצר רוח לביו-קונברג'נס, לטנדר הבא שיהיה, כי אנחנו מאוד רוצים גם להיות פעילים בתחום הזה של הביו-קונברג'נס, ומרק ממש מתאימה לתחום, כי יש לנו גם אלקטרוניקה, גם
וגם מדעי החיים וגם פארמה, ובהחלט ניתן לחבר את הדברים האלה ולעשות עם החוקרים בארץ פעילות יפה. אז מה אנחנו מביאים ובעצם מה האקוסיסטם בישראל מביא? אז אנחנו, כמו שכתוב פה, 15 פעילים כאן, הרבה בנוי על success stories, אי אפשר בלי זה, אי אפשר תמיד להשקיע בלי לחשוב על איזשהו משהו מוצלח שהיה לך שנותן טעם טוב לעוד. אנחנו, אני חושבת, עובדים יפה בתור שותפים כולם, ואני חושבת שיש לנו ברנד מתאים וטוב וחזק. יש לנו אקספרטיז, ופה אני רוצה כן לפתוח סוגריים ולהגיד, שמעתי את קרן וגם את אלה שדיברו לפניי, ואני רוצה להגיד, וגם את תמר ודן, וזאבי, אבי זאבי, השיתופי פעולה האלה זה משולש מאוד משמעותי, שהוא בין בתי חולים, אקדמיה ותעשייה. אני לא חושבת שאנחנו רוצים להגיע לבתי חולים, אני הייתי רוצה לראות שגם בתי חולים מגיעים אלינו, ואכן הם עושים את זה, זה חייב להיות דינמי בין כל הקבוצות האלה, לא יכול להיות שמישהו מחכה עד שמישהו יגיע אליו. חייבים להיות מאוד פרואקטיביים, השוק בחוץ, הרעיונות, הכל מאוד מאוד דינמי וגלובלי, ואנחנו חייבים לפעול נכון ומהר כדי לעשות דברים מוצלחים. אז המשולש הזה ילך ויתחזק לדעתי, והוא מאוד משמעותי לתעשייה שלנו. אוקיי, אז אני סימנתי בצד השני של האקוסיסטם שני דברים שאני רוצה להגיד. אחד זה אקדמיה TTOS, שהוא באמת פאוורהאוס, היה לי ביקור עכשיו, עדיין יש לי אותו עם אנשים מאוד בכירים מהקונצרן, ומאוד מאוד מתרשמים, מאוד באופן מדהים מהחוקרים בארץ, מהמדע, מהטכנולוגיה, ואנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, ולעשות יותר, זאת הכוונה שלי. יש לנו את האפשרות, ואני חושבת שאנחנו מאוד פתוחים היום, וגם הרבה מלטינשונל, אבל אנחנו ממש גמישים ופתוחים לכל מיני שיתופי פעולה, אפילו לפי פרויקטים. אז גם עם האקדמיה ועם התעשייה, עם חברות אחרות בתעשייה, אנחנו כבר לא מפחדים מזה היום. בסטארט-אפים שלנו אנחנו עושים סינדיקטים שונים, ואני רוצה להיות מסוגלת לעשות את זה גם בפרויקטים ששייכים לחברה ולא רק בסטארט-אפים, וזה צריך לראות איך אנחנו עושים את זה. עם הוויסיס כמובן, הבתי חולים וכמובן פה נגיד מילה מדהימה לגבי רשות החדשנות, שבאמת עושה עבודה מדהימה לפיתוח ולהתפתחות השוק שלנו, זה משמעותי מאוד. יופי, נרדים. עכשיו סלייד אחרון, סלייד אחרון, שהוא מדהים בעיניי, וזה צריך להיות אצלכם לפי דעתי. שני מרכזי המו"פ שלנו, אחד בתחום האלקטרוניקה ואחד בתחום ההלסקר, הם תוצאה של שיתוף פעולה עם TTO. זה חשוב שתבינו את זה. אחד ב-1978 היינו ספינוף של מכון ויצמן. אוקיי? זה חשוב עם התעשייה. והשני זה ב-2009 יחד עם יישום. ובשניהם יש תוצאות מדהימות. אז זה משמעותי אם יכולנו לעשות קופי-פסט לעוד כמה חברות כאלה שיכולים להקים מרכזי מו"פ בישראל לרוב, ואחר כך תבוא גם התעשייה ותתפתח, אני חושבת שזו תמונה שמראה את השיתוף פעולה המדהים שיש לנו עם האקדמיה בארץ, זה פשוט מדהים. זה רגע, סליחה רגע. יש לנו כרגע בצורה עדכנית ביותר 10 פרויקטים עם ה-TTOs השונים, אחד מהם מאוד מוצלח עם רמות, 4 כבר, ובו חיברנו 2 מדענים מדהימים, ועובדים גם איתנו וגם עם גרמניה, שזה מדהים גם כן, ומקבלים עזרה, אנחנו עושים פשוט שיתוף פעולה, שאנחנו עושים חלק מהעבודה, והם עושים חלק מהעבודה, ו... באמת העבודה מאוד מאוד פוריה ויפה, אותו דבר אנחנו עושים, עכשיו התחברנו לקונצרן אירופאי עם הדסה והדסית,
עם רותם קרני ומיכל לוטם על RNA, והקונצרן הסכים שאני אלך על זה. יש גם צוות אחד בגרמניה, צוות אחד אנחנו פה בארץ, ואנחנו ממשיכים בזה, יש לנו מלא שיתופי פעולה. אז עם בן גוריון, עם הטכניון, יש לנו 10 פרויקטים היום שותפים, התקניים, שאנחנו עובדים עליהם, בתקווה להגיע לתוצאות טובות, זה לא כל כך פשוט אצלנו. וזהו. תודה רבה, רג'ין, זה באמת גם... יחד איתכם. תודה רבה, באמת גם תענוג לעבוד איתכם, ואתם דוגמה לאיך אפשר לשתף פעולה מאוד מאוד יפה עם TTOs. אני שמחה, אני... רגע, מישהו צריך להשתיק את ה... לא. אני שמחה... זה לא היה שם עם הבידל וואן. סליחה. הטלפון של לוסי לא נמצא על מיוט. אוקיי. לסיום, אני שמחה להציג בפניכם את... רגע, אוקיי, תודה רבה. אני שמחה להציג בפניכם את פרופסור אבי דום, המדען הראשי של משרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה. אבי, תודה רבה שהצטרפת, הבמה שלך. אוקיי, תודה רבה. אני יכול לחלוק. אז נתחיל. קודם כל, צריכו לי על ה... זה רצתי פשוט למשרד, כי הייתי באיזה ועדה ו... הכל התעכב, אבל תודה שדחיתם את הכל כדי שאני אוכל בכל זאת להספיק. ובכן, עיקר הפעילות של משרד החדשנות, מדע והטכנולוגיה הוא קידום המחקר היישומי בתחומי עדיפות לאומית באקדמיה ומכוני המחקר. אנחנו עובדים באוניברסיטאות, מכוני המחקר, מכללות, כדי לקדם את המחקר היישומי בתחומי עדיפות. כלומר, קבענו מספר תחומי עדיפות שבהם אנחנו פועלים. אנחנו למעשה נכנסים, שנייה אחת. אנחנו למעשה נכנסים בין המחקר הבסיסי, שהוא בעיקר ות"ת מל"ג, או ה-ISF הייתי אומר, ורשות החדשנות, שזה אביב זאבי וקבוצתו, שהם עוסקים בפיתוח ומחקר תעשייתי. אנחנו מנסים למשוך כמה שיותר אקדמיה לכיוון התעשייה, ואנחנו עושים את זה באמצעות מספר תוכניות שהם קודם כל כל קורא מרכזי שאנחנו מפיצים מדי שנה, כאשר הכל קורא הזה הוא מיועד אך ורק למחקר יישומי. כל מחקר שיכול להתקבל ל-ISF או להיות מוגש ל-ISF לא יכול להיות מוגש אלינו, וכל מחקר שיש בו יותר מדי תעשייה והוא כבר ממש קרוב לתעשייה הוא צריך להיות מוגש לרשות החדשנות, כך שאנחנו מדברים על מרחב שהוא בין לבין, ולצערי אין מספיק באקדמיה מחקר יישומי כדי להזין את התעשייה הישראלית, את הקמה של סטארט-אפים. אני מדבר על תחומי הכימיה, ביולוגיה, תעשיית התרופות וכולי, שהתעשייה הזו למעשה מתפתחת באקדמיה, כי רק באקדמיה יש לנו את מעבדות המחקר שהן שהן מעשה רלוונטיות כדי לפתח את אותם המוצרים. המחקרים בתחומי הכימיה, ביולוגיה וכולי הם מחקרים שמבוססי מעבדות, מבוססי ידע מאוד ארוך. כלומר, אי אפשר לבוא ולהמציא משהו ולמחרת לבוא ולהגיד שיש לי חברה, אני צריך פשוט לפתח, לייצר ידע לאורך שנים, ולכן לאקדמיה יש חשיבות מאוד גדולה בפיתוח של תעשיית הביוטק בישראל. לאחרונה אנחנו גם פרסמנו קול קורא מייצא מדע, שבו למעשה אנחנו מטילים את המאמץ לבוא ולאתר טכנולוגיות יישומיות בתוך האקדמיה על רשויות המחקר, שרשויות המחקר צריכות לאתר את אותם פרויקטים שהם חושבים שהם טובים וראויים לבצע את העוד צעד לפני שהם מגיעים לרשות החדשנות ולהקמה של חברות. והתחום השלישי זה קולות קוראים משותפים, גופים מחוץ למשרד. זה משהו שאנחנו עכשיו מעודדים. משרד המדע ולמעשה אין לו אג'נדה עצמית משלו, אנחנו לא צריכים לייצר אנרגיה ואנחנו לא צריכים לבוא ולתת בריאות. מה שאנחנו כן צריכים זה לעודד את המדע
בממשלה, כך שמשרדי הממשלה השונים יפיקו את המרב מהמדע ומהשירות המדעי ומהידע המדעי שנמצא ועצור באוניברסיטאות ומכוני המחקר. כאן אנחנו משתפים פעולה עם כל מיני גופים, למשל ה-ICRF, חקר הסרטן, אנחנו מכפילים את הסכום שמיועד לחקר הסרטן, אנחנו עובדים עם גופים נוספים כדי להגדיל שוב פעם את, אותם יוזמות של הגופים האחרים, כדי להגדיל ולקבל יותר ממה שכל גוף יכול לעשות בעצמו. אנחנו גם מנהלים את השיתוף פעולה הבינלאומי ברמה של מדינה, לאוניברסיטאות יש שיתופי פעולה עם אוניברסיטאות מקבילות בחו"ל, זה בסדר גמור. אנחנו עוסקים רק עם מחקרים משותפים דו-לאומיים, כלומר שבו משרד ממשלתי חותם מול משרד ממשלתי, היקף הפעילות הזו היא בסביבות 30-40 מיליון שקל לשנה, כאשר הצד הישראלי מממן את הצד הישראלי, והצד של המדינה השותפה מממן את המדינה, את החוקרים למדינה השותפה. אנחנו מדברים שוב פעם פה על שיתופי פעולה בתחום היישומי. אנחנו גם שותפים למרנט או לארנטים של הורייזן וארגוני תשתיות מחקר באירופה, אז אנחנו משלמים את הדמי מנוי. המשרד שלנו מרכז את הדמי מנוי, כמו לסרון, אליקסיר, אמבול, כל הארגונים האלה שאנחנו מאוד מודדים את האקדמיה, לבוא ולנצל את אותם ארגונים. יש 17 ארגונים שמדינת ישראל משלמת סכום לא מבוטל כדי להיות חברה בהם ולאפשר לחוקרים הישראלים לנצל את אותן תשתיות שהן לא זמינות בארץ, ואפילו באירופה הן מרוכזות במקום אחד, שאלה תשתיות שהן תשתיות ברמה של מדינה או אפילו ברמה של יבשת. בנוסף אנחנו מפרסמים קולות קוראים למרכזי ידע, כאשר מרכזי הידע אנחנו בדרך כלל מתמקדים בנושאים שהם חייבים להיות רב מרכזיים, וזה לא אוסף של מספר חוקרים שמתכנסים יחד ליצור איזה פרויקט, אלא כאן אנחנו מדברים על צורך מיוחד. בדרך כלל היינו מפרסמים בין אחת לשלושה מרכזיים, אנחנו מקווים השנה לצאת עם שלושה מרכזיים, מרכזי ידע, כאשר כמובן גם כאן המרכיב היישומי הוא אבן הדרך. קיום כנסים בארץ, אנחנו מנסים לעורר את זה שוב, לפני הקורונה המשרד היה מממן כנסים, גם כאן אנחנו נרצה כנסים שהם יותר באוריינטציה יישומית, יותר בערבוב או בשיתוף עם התעשייה ועם האפשרויות הקידום של מחקרים יישומיים. אנחנו נשתף פעולה עם ה-ISF ועם האקדמיה הישראלית למדעים כדי להזמין ביקורי מדענים בכירים, כאשר אנחנו מדברים על החלק שלנו זה לממן מדענים בכירים בתעשייה ובמגזר היותר יישומי של המדע, כדי שיבקרו בישראל וגם יחוו את מה שקורה בישראל מבחינת תעשייה, וגם ייפגשו עם האקדמיה כדי לעודד מחקר יישומי. הקרן המרכזית שבו אנחנו, שדרכה אנחנו מממנים מחקר בארץ, יש שם מספר מרכיבים חשובים. מטרתה היא, כמו שאמרתי, קידום פעילות מחקר יישומי באקדמיה, מוסדות רפואיים, מכוני המחקר, כל מכון שהוא לא למטרות רווח או לא חברה יכול להגיש. אנחנו מאוד מסתכלים על התנובה שצפויה בעתיד מאותם המחקרים, לכן השנה אנחנו פרסמנו קול קורא ל-750 אלף שקל לשלוש שנים, כאשר בסוף השנה השנייה אנחנו נבדוק ונבחן את היישומיות
של אותו מחקר, המחקר ימשיך גם בשנה השלישית, גם אם התוצאות יהיו פחות מבטיחות, אבל אם התוצאה היא מבטיחה, אנחנו כבר נרצה לפתוח איזושהי תוכנית שתאפשר לאותו פרויקט כבר להגיע הלאה לרשות החדשנות ולהמשיך לפתח את אותו מיזם לקראת מימוש כחברה או טכנולוגיה. יש לנו כמשרד ממשלתי, יש לנו גם מחויבות כלפי הצרכים האזרחיים של המדינה, כמו למשל הערכות לשינויי אקלים, הערכות חירום וכולי. אם שם אנחנו לא יכולים לייצר חברה שהיא תפתור לנו את בעיות החירום, גם זה נחשב ליישומי בעינינו, ואנחנו מממנים גם פרויקטים מהסוג הזה. חשובה לנו מאוד לשמור על יכולת התחרותיות של מדינת ישראל, כך שתמיד אנחנו נשאר למעלה כמדינה מפותחת מבחינת המדע והשימוש במדע בתעשייה, ותמיד נשאר בחזית הטכנולוגיה העולמית. ואני חושב שבזה אני אסיים, אני רק אראה מהם תחומי המיקוד שאנחנו פרסמנו השנה. בריאות ורפואה, דרך אגב, קיבלנו, כלומר, כשפרסמנו את הקול קורא הזה בסוף 2021, קיבלנו בסביבות 650 בקשות. זה בקדם הצעות, מהקדם הצעות אנחנו נרד כנראה ל-300, ומה-300 האלה להצעות המלאות, אותן הצעות המלאות יישפטו על ידי ועדות שהן מכילות גם אנשים מהאקדמיה, אבל גם אנשים מהתעשייה, מהקרנות ההון סיכון, או אנשים שמבינים ויכולים להעריך פרויקטים, האם יש להם תוחלת יישומית, כן או לא. אנחנו משלבים בוועדות את האנשים האלה כדי לקבל יותר הבחנה ויותר, ובחירה יותר נכונה של פרויקטים שיכולים בסופו של דבר לתרום לכלכלה הישראלית. אז בתחום הרפואה בחרנו שני נושאים, רצינו וקיווינו שנקבל בקשות שישלבו רפואה או בריאות יחד עם מחשוב ועם הנדסה, מה שנקרא ביוקונברג'נס. קיבלנו קצת פחות ממה שציפינו, אבל בעתיד אנחנו מתכוונים להתמקד ביוזמות או בפרויקטים שהם בתחום הביוקונברג'נס, שזה בטח אביב זאבי דיבר, ומה שרשות החדשנות מקדמת, אנחנו יחד איתם ננסה לקדם את זה בתוך האקדמיה. היערכות לשני אקלים זו חובה לאומית, וכאן יש גם צורך לאומי וגם סיכוי והזדמנות לתעשייה לבוא ולפתח רעיונות חדשים שיוכלו גם לפתור את בעיות העולם, אבל גם שנוכל להרוויח מזה. בינה מלאכותית זה פרויקט לאומי, ואנחנו זורמים עם הפרויקט הלאומי הזה של בינה מלאכותית, כאשר אנחנו מתמקדים בפן היישומי ויישומיות של בינה מלאכותית, ולאו דווקא פיתוח של רעיונות חדשים תחום בינה מלאכותית. את זה אנחנו משאירים ל-ISF לממן. נושא רביעי השנה זה היה מחקרים יישומיים פורצי דרך. כאן אנחנו אמרנו שאנחנו יכולים לתת סכום גדול לרעיונות חדשים של מחוץ הקופסה. ההבדל בין המחקר, בין ההצעות האלה להצעות האחרות, הוא שלא צריך להביא, הוא לא צריך להציג תוצאות ראשוניות, אפשר לבוא ולהציג רעיון כל זמן שהרעיון הוא מוצג בצורה הגיונית ובצורה משכנעת, אז אנחנו נפרסם את זה. מתוך ההצעות שקראנו, מעטים מאוד עונים להגדרה הזו, מרבית ההצעות שקיבלנו זה כאלה שהן פשוט לא נכנסות לקטגוריות האחרות, ואז אנשים חשבו שזה פשוט הקטגוריה של הכל, חוץ משלושת אלה. אנחנו כמובן לא קונים את זה, אנחנו מקווים שאת הקטגוריה הזו נוכל לחזק גם בשנים הבאות. אני יודע שגם ה-ISF וגם רשות החדשנות מאוד רוצים לקדם רעיונות שהן פורצי דרך מחוץ הקופסה,
זה קצת יותר מאתגר, כי אם אנשים, כי אנחנו באופן טבעי חושבים על מה שאנחנו יודעים ועושים רק את הצעד הבא, ואנחנו כאן מחפשים רעיונות שיהיו מחוץ לזה. אז תודה רבה לכם, ואם יש שאלות אני אשמח לענות. תודה רבה אבי, תודה רבה לכל יתר הדוברים הנכבדים שהשתתפו, ולכם, לכל המשתתפים. אני מזמינה אתכם לפנות אלינו, גם כמובן לשאול שאלות בכל תחום שדיברנו עליו הפעם, וגם להיות איתנו בקשר ולראות איך אפשר לעבוד יחד. אנחנו, חברות המסחור, רוצים לעבוד איתכם, ויש הרבה דרכים לעשות את זה. אז באמת תודה רבה לכולם על ההשתתפות, ואנחנו בוודאי נתראה באירועים נוספים. ותודה על היוזמה. תודה רבה. תודה, ביי ביי.